חברים, כתבה ריקי זקן. אי אתה רוצה שנהיה שוב חברים? היי חבר, בוא נשלים. היי אתה, רוצה שנחזור לדבר? עבר בינינו רגע אחר, שלא מעניין יותר. בוא נשחק יחד ונתחיל מההתחלה, כי להיות חברים זה נפלא. להיות חבר, כתבה ריקי זקן. להיות חבר זה להקשיב. להיות חבר זה לא לריב. להיות חבר זה לתת, זה לקבל, זה לא לקלל. להיות חבר זה לעזור, בשיתוף פעולה הכל אפשר לפתור. להיות חבר זה לחכות ולא לברוח. להיות חבר זה לסלוח ולשכוח. להיות חבר זה לשמוח. להיות חבר זה לא בכוח. להיות חבר זה להבין את הצד השני. אדם, לא אבם, כתבה ריקי זקן. אפילו אם מישהו קצת שונה ממך, עדיין הוא אדם, לא אבם.
ככה, הוא אוהב להתלבש, והוא לא מתבייש. אצלו, הכל טוב, ואפשר להתייחס אליו, רגיל, אפילו אם באוזן. יש לו, עגיל. נעל אחת כזו, אחת אחרת, וגם אם בשיא החום, מתחשק לו, ללבוש סוודר. עדיין, הוא אדם, לא אבם. נסו לדבר איתו, ותראו שמה שחשוב זה לא הלבוש. אולי הוא שקט, אולי הוא לא מרבה לדבר, אבל בטוח שגם הוא רוצה להיות חבר. לא מדבר בקול רם, אבל הוא חכם, גם אם שותק, גם הוא אוהב לשחק. לא נוצץ ולא מבריק, אבל הוא יודע להצחיק. יש לו רגעים של חוזק, ויש לו רגעים של חולשה. הוא לא שונה ממך וממך. אפילו אם הוא לא מצטרף למקלה, ואם קרה וגרם לבהלה, הוא יודע כל יום להתחיל מההתחלה. ואולי הוא חולם על ארץ אחרת, אולי הוא דובר שפה זרה ולא מוכרת, אולי הוא הגיע ממקום אחר בכלל, ולא אומר שהוא צץ מן החלל. הוא אדם, לא אבם. הוא לא הגיע מחללית, ולא מתוך קרובית, ולא מתוך חבית. זה לא יפה לבעוט באדם, ככה מן הסתם, ככה מן הצד, זה לא נחמד. הוא אחד כמוכם, נושם וקיים, יש לו רגשות, גם אם לא בא לו, לחשוף אותם. נסו ותראו כמה זה פשוט להיות חבר, גם אם מישהו נראה קצת אחר. תבחרו עם העיניים לראות את הטוב והכל יסתדר. כל גיבור זוכר, אדם הוא אדם, לא אבם. הסליחה, כתבה ריקי זקן.
הסליחה היא מיוחדת, לכולם תמיד עוזרת, מקרבת ומפייסת. סליחה, יוצאת ובאה אל תוך לב. סליחה, מכל הלב, סליחה, כי אני אוהב, אני רוצה להתקרב. הסליחה היא חשובה, לכולם תמיד טובה. סליחה היא התשובה, סופה של מריבה. הסליחה היא פתרון לכל כעס ומדון. הסליחה היא מיוחדת, לכולם תמיד עוזרת, מקרבת ומפייסת. זו הרמוניה נהדרת, כתבה ריקי זקן. באין הקשבה, אין הבנה, ככה זה ולא אחרת. תקשיב ויקשיבו לך, וזו הרמוניה נהדרת. היום תעזור לחבר, מחר הוא יעזור לך, הפעם הוא תופס, מחר אתה. היום הוא ניצח, הוא קיבל מדליה, שמחת בשבילו, עשיתם מסיבה. מחר יגיע תורך, תוכל לנצח בדבר אחר. המדליה תמיד מחכה בתור לכל חבר. יום אחד תקבל מדליה, תהיה מצטיין בדבר טוב שעשית עבור ידיד או עבור שכן. עשה את הדברים בכן, את הטוב ביותר שלך. תן מכל הלב הגדול שיש לך, וזו תהיה הצלחה. תרגיש שהגיע היום הזה שלך. תקשיב לאחר, אל תיכנס לו בדברים. תקשיב עד שהוא יגיע למשפטו האחרון. אחר כך יחד תמצאו פתרון. באין הקשבה, אין הבנה, ככה זה ולא אחרת. תקשיבו ויקשיבו לכם, וזו הרמוניה נהדרת.
לשחרר. כתבה ריקי זקן. שחרר את כל הפרפרים שיש לך בבטן, הם נולדו להיות חופשיים. תן להם להתפרפר בחלל החדר ותראה כמה הם מאושרים. שחרר את כל המחשבות, הן נולדו להיות חופשיות. תן להם להמציא מילים בימים ובלילות. שחרר את הפחדים, אין באמת ערפדים. שחרר שטויות במיץ קוקוס ותערבב. שחרר את כל הצבעים, הם נולדו להתערבב. שחרר ותגלה שמגיע לו שקט והוא מעולה. מחשבות טובות. כתבה ריקי זקן. בואו נראה עולם שמח, איש אל איש שלום שולח, כיף אל כף חיוך מותח, הטוב תמיד מנצח. בואו נראה אתכם צוחקים, אפילו אם אתם מרגישים עסוקים. בואו נהיה טובים וניתן דוגמה לאחרים, נראה לכולם שאפשר לחשוב מחשבות טובות על היום ועל מחר. להתחשב ולהיות מנומס ובקלות לוותר על כל כעס. נתרחק מגלים מתפרצים שמתפוצצים על הסלעים. נתרחק משמש חזקה או מזיקה. נמתין בסבלנות לשעה יותר שקטה. בואו נראה אתכם מחזיקים מעמד, אפילו אם שונתה התוכנית ברגע אחד. בואו תראו לכולם את השוני הגדול הקיים בין חיות לבני אדם. החיות הן טובות, אך הן לא צוחקות, וכל יום שלהן הוא אותו הדבר. להיות שונה זה מותר, לצמוח, להפעיל את המוח זה דבר נהדר. בואו נשמע אתכם אומרים, אולי קשה, אבל אפשר.
המנצח הוא הסולח. בואו נראה אתכם סולחים, כי רק זו הדרך לצאת תמיד מנצחים. בואו נראה אתכם מרימים ראש ומחייכים. בואו ניתן דוגמה לאחרים, נראה לכולם שאפשר. נחשוב מחשבות טובות מהיום ועד מחר. יש לי תשובה, כתבה ריקי זקן. יש לי תשובה, והיא הרגע הזה. יש תשובה, וזה שלום, ולעוף עם החלום. יש לי תשובה, אף פעם לא מאוחר. יש לי תשובה, לעשות היום, לא לחכות, למחר. יש לי תשובה, כל אחד נולד עם כישרון. יש לי תשובה, להיות שונה זה פתרון. יש לי תשובה, והיא לדמיין את הטוב ביותר. יש לי תשובה, הכל יהיה בסדר. יש לי תשובה, והיא לחיות בשמחה, כי היא מתגלגלת, ותמיד היא מצליחה. התשובה היא סליחה בלב שלם, ואם נשבר, אז אפשר לתקן. לשמור על הלב, בלעדיו לא נוכל, ולאהוב מעכשיו ועד בכלל. חבר כמו אח, כתבה ריקי זקן. לפעמים חברים זה להיות כמו אחים. לפעמים חבר טוב הוא ממש כמו אח קרוב. לפעמים חבר קרוב נמצא בלבך, כמו עוד אח במשפחה.
אח ולא זר, וזה לא מוזר. טוב שיש חבר יקר. חבר טוב זה מישהו שכיף שהוא קרוב. אתם לומדים יחד לגדול, ואתם מספרים זה לזה איזשהו סוד גדול, סוד כמוס שאסור לגלות. כי יש סודות שהם רק שלכם, סודות שמצחיקים אתכם. ורק מלהסתכל בו אתה יודע את אשר על ליבו, ואם הוא עצוב, גם אתה עצוב בשבילו. אתם נהנים לחלוק יחד מילים וכל מיני דברים שלא חולקים עם חברים אחרים. יש לכם אוסף משלכם של חוויות וסיפורים. כי לפעמים חבר טוב הוא ממש כמו אח קרוב. אח ולא זר, וזה לא מוזר. טוב שיש חבר יקר. חבר שמח תמיד משמח. כתבה ריקי זקן. חברי חושב עליי מחשבות טובות, חברי יודע לאהוב בימים ובלילות, חברי חושב עליי מחשבות טובות. הוא חושב איך לשמח אותי בכל מצב, ויש לו דרכים מיוחדות. אפילו פעם אחת הוא שר לי שיר על חצב, ואני אוהב שירים, אני אוהב את חברי הטוב והמרשים. כי תמיד תמיד הוא מצליח בבת אחת בין רגע אותי לשמח. והוא לא צריך להתאמץ, הוא מגיע מחייך, ואת השאר אני שוכח. בבת אחת בין רגע אני מחייך אליו בחזרה. אז אל תשכח, גם אתה. חייך לחבר ותראה איך. בבת אחת, בין רגע, הוא יחייך אליך בחזרה. מישהו אוהב אתכם. כתבה ריקי זקן. למישהו אכפת מכם, מישהו רואה אתכם, מקשיב למשאלות לבכם הכמוסות, השמחות. מישהו
מישהו מרחם עליכם. אם עצוב, למישהו חשוב. מישהו דואג שיהיה לכם נעים ונחמד, נותן לכם יד, ודואג שאף פעם לא תרגישו בצד, שלא תהיו לבד. אתם לא כמי מעיין שקופים, מישהו שומר לכם רגעים יפים. מזכיר לכם שכל אחד יכול לרכוב על אב ולהבין ממה הוא מורכב, ומותר לכל אחד להיות אהוב ונאהב. מישהו שומר אתכם קרוב אליו. חבר אחד, מעט ריקי זקן. כל אחד צריך חבר שלא ישפוט אותו ויהיה פשוט רק חבר שלו. כל אחד צריך חבר שיבין אותו ברעש, בשקט ובין המילים. כל אחד צריך חבר לספר לו סודות כמוסים. והם יצחקו והם יבכו, יציירו וימחקו. חבר קטן שיהיה קרוב, חבר אחד שעליו יחשוב, אחד שיחכה לו שישוב, חבר אחד חשוב. כל אחד צריך חבר אחד אשר מכל החברים כולם יהיה חברו הטוב בעולם. צבעים ורגשות, כתבה ריקי זקן. כל צבע לציורי בא, ברוך הבא. כל צבע מביא הרגשה חדשה. אדום נותן אנרגיות חיוביות. צהוב יביא אורות. כחול יביא מחשבות טובות.
ירוק נותן, טבע צומח וגדל. אפור יביא, מסתוריות וצל. סגול לרוח. כתום ייתן כוח. לבן לריח. שחור בורח. כל צבע וציורי בה, ברוך הבא. כל צבע מביא הרגשה חדשה. יום בלי סיפור הוא יום מבוזבז. כתבה ריקי זקן. סיפור לפני השינה, או סיפור על עונות השנה. סיפור קיץ קליל, או סיפור ליום חורף אז. יום בלי סיפור הוא יום מבוזבז. סיפור ליום עצוב, סיפור ליום שמח, סיפור טוב לכל מצב רוח. סיפור על חיות, על אריה ג'ירפה או צב. יום בלי סיפור הוא יום מבוזבז. סיפור תורה או סיפור מהאגדות. סיפור עממי שעובר מפה לאוזן דורות. משל או סיפור על רגשות. כל סיפור מלמד עוד דבר. סיפור ארוך או סיפור קצר. כל סיפור הוא נהדר. סיפורי החגים או סיפורים על זהירות בדרכים. סיפור על עצים ופרחים. יש סיפור לכל חג, יש סיפור לשבת. סיפור צלול או מוגז. יום בלי סיפור הוא יום מבוזבז.